אז מה קורה חברים? כאן אקרטיג'י, ואנחנו בסרטון של צ'יטים של ברול סטארס. אז מה שתהיה בערוץ הזה זה צ'יטים שאתם תבקשו ואני אוריד ואשחק. טוב יאללה, אז נתחיל. אוקיי. כשתראים יש לנו מיליון ג'יימס, פשוט נשפר אותה. בוא נראה אם אני יכול... לא. שתקסקים גם זה, אם היה שרקנות זה היה מגניב. טוב יאללה בוא נשחק. וואו זה כזה יש... זה לא ישן זה היה. בוא נפתח תיבה, לא יצא כלום. פתח שלנו בסרטון הזה זה להשיג את כמעט את כל הדמויות. ננסה. וואו. אימא'לה, פם, וואו, איזה גבר אני. לא אשפר אף אחד לרמה גבוהה עד שנשיג את כל הדמויות. אוקיי, אני אחזור אליכם במצב שיהיה לנו יחסית הרבה דמויות. נשבע לכם די, פשוט היה צבע אחרי זה ויצא לי אותה. גם זה עולים פחות מעניין, אבל גם דמות זה פשוט טוב. עוד דמות, אחלה דמות. נחכה כבר ללג'נדרי. הדמות הבאה זה יחסית, אני חושב שזה יהיה לג'נדרי. אני אוהב לדבר, זה קורה מה שאני אומר, אוקיי? אוקיי. וואו, ליאון. טוב, אני אחזור עליכם שיהיה עוד דמות מעניינת. ומורטיס, איזה כיף. כמובן, מורטיס. בסדר. עכשיו, אני אתן לכם רוזה, יפה, רוזה. נחזור אליכם שיהיה משהו מעניין, לא סתם דמויות גרועות. טוב, אז חברים, גמרנו עם הצליבות הרגילות. בואו נקליט את הבראול פאס. שנייה. אני לא יכול, לא מאמין. רוצה נראה מה יקרה, שווה לנו גם אותה. לא יודע, אני מעדיף לפתוח. לא, אני לא אפתח את זה. זה כל דמות שקיבלנו. דמות? לא. אני חושב שאני אשפר אותם כדי שיהיו יותר סיכויים שכאילו לא יכול לקבל כבר פאורים אליהם אז כאילו הם יהיו רמה גבוהה ואז לא יכול לקבל סתם פאורים כבר. לדעתי שלי היא הדמות היחידה וגם אשכרה שלי שהדמות היחידה גם הראשונה שהייתה וגם לי לא קיבל כל כך הרבה כוח. ובואו נשפר אותם עד הסוף. כמעט בראול על כל סוג. בואו תכתבו בתגובות איזה בראולר אין את הסוג שלו. אם אתם רוצים קישור לצ'יטים האלה, בואו נגיע ל5 לייקים ואני אעשה את אני אעשה קישור וגאדג'ט לשלי. איזה כיף. וגאדג'ט לשלי. יואו, מה זה? למה צריכים בו?
של דמויות. אולי נשבר אותם עוד כדי ש... אני יכול לקבל עליהם פריטים. אני יכול לשבר אותם עכשיו עוד, אבל כאילו... גדג'טים. עכשיו אני יכול לקבל גדג'טים. יחסית זה... כמעט כולם אני יכול. חוץ מלראות זה ידעתי אני לא יכול לקבל. גם לראות זה אני יכול לקבל גאדג'ט. שבדרכה לי את המתנגדים אחר והכי חזקה בו. ובואו נמשיך לפתוח את הגבות. עכשיו יצא לי כנראה גאדג'טים למלא דמויות. זה הגאדג'ט של השיפור ש... והגאדג'ט של ג'ין. בפרן, כמה זמן, יש לנו דמות חדשה וזה מתועד, אני לא מרמה עם דמויות. אין לנו אשכרה, יש לנו תלת ואין לנו טריקו, אתם מבינים איזה בס הזה? עוד שני שלי בסטאר פאוור. הדמות הכי חדשה לנו בינתיים זה פרנק. שאליו קיבלנו פאורים עכשיו. וגאדג'ט. זה סופיה לא. רגע, את כולם שם, את כל דמטה. 8 ואז זה הדרוג הכי גבוה שלהם. ופן כבר הגיע לרנק 9. וגם לקבל סטאר פאוור. אז עכשיו האחוזים שלנו דמויות ממש ירדו. אז צריך מזל פה. אוקיי? מזל... לא, כבר סטאר פאוור. זה שלי. גם גאדג'ט. ואני אחזור עליכם שיהיה דמות. היי, 22. ודריל. יש. דריל. 2 ב1 וגם את 6, לא סתם. נו, אני אחזור. שיצא עוד דמות. אומייגאד, ספייק. אלה שמתלהבים את דמויות בצ'יטים. אני. ג'י, גם פייפר. back to back. יצא את ריקו ואז את פייפר. ואחרי זה גם, אחרי דבר הזאת, תצא גם בסטאר לג'ין. אתם יודעים מה, בוא נראה אם עכשיו יהיה לי את המזל ויצא להיות פה. כן! גם גאדג'ט לפוקו, יפה. בוא נראה אם יהיה לי את המזל. לא, המזל נעצר. 4 דברים רצוף. המזל נעצר. 3 הטבות אחרי? לא. אתם יודעים, בקטנה. גם גאדג'ט לברלי, שזה גם בקטנה. טוב, בוא נשפר שנייה את הדמויות. בוא נראה מי אפשר לשפר. אוקיי, אותו הוא סטאר פאוור כבר. פרנק גם לרמת 9. פייפר תהיה רמת גבוהה. ואין לי קוינס, אין לי מספיק קוינס. אני יודע מה אני אעשה, רגע, תסתכלו מה עושים ברגע שאין לך קוינס. וואו, זה נראה טוב. אומייגאד. נו, בוא נגיע ל100,000, שאני אהיה בטוח שלא ייגמר לי. בוא נגוון מהכל. הכל לגוון.
הגענו ואני יכול להמשיך לשפר. וואי. זה היה מצחיק. לשפר שאני קונה ונעשו אותם ואני אקליט אותם ואני אמשיך שנקבל דמות. היי לו, מה קורה לו? וואלה, אחרי זה גם נעשה משחק אחד ונמשיך. חברים, עכשיו אני אנסה להשיג את כל הדברים, רק שיהיה דמות לג'נדרית, משהו באמת שהוא מעניין, אז אני אעצור ויראה לכם. חברים, תראו עכשיו רק את דמויות, 100% דמויות. איזה כיף זה. סוף, דמות אחי. מיליון שנה. מה זה מיליון? טריליארד שנה. כן, השגנו את כל הדמויות כפי שאתם רואים. לחצתי על משהו סביבו ועוד לכל בראולוס, זה יהיה יותר בראולוס. כן, זה גם עכשיו. כן, אני אעשה את זה. Uncle Lou is here for you. עכשיו אנחנו הולכים לשחק. New and improved flavor sauce. לא, אני אביא. אני אוהב את המשחק. חברים, זה לא עובד, אז בואו נעשה כמה משחקים. לא, אי אפשר לעשות את זה. אני מרשים מישהו שים טוב. Let's party! I'm a-coming. I got the sauce. I'm gonna chase you. I'm gonna find you. I always get my mark right. Don't mess with my crew. אין אותו? לא. Konnichiwa! Mr. Bat says hi. זה טוב משחק. דעתי. נעשה שלי. Let's play. Hey, show some respect. I'm a cool cat. Double trouble. Can't touch this. זה מגניב עבור. Watch it, nerd. Mr. Bat says hi. What's this? Let's go. Invisibility. Woohoo! סגינים שאני הכי הכי טוב, הכי קרוב. Time to brawl. קבלו לכם מאמינים לזה. גם פה דיקוי. לך פה דיקוי. גבולה. מתי זה? עושים הרפאים. Leon in the lead.
Hey, Nita, check me out. גם לא הייתי ספר מי גם תאמין פה זה עמוד בגלל זה נעשים ביי ביי ביי